מה אתה אומר? לא, תגיד אלוהים. בעברית הוא תגיד. לא, אלוהים. שם השם, אלוהים. אלוהים. כהיו תערוי גל אפיקי מים כנפשי תערוג אליך אלוהים אוי צמא נפשי צמא נפשי לאלוהים צמא נפשי לאלוהים לקלך מתי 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 יבוא ויראה פני אלוהים צמא נפשי לאלוהים יעקב מנדלסון ממי צד שלמה קליבה פגש אותו, הציע לו לשוב את השירים שלו. לא, אני זה, ספר לו. אתה גורם, עשה קבורן בקבר. אני לא מסכים לו לעצמי. אתה גורם לי להתעבר באדמה מרוב בושה. שלמה קליבה פעם סיפר לי סיפור. שלמה קליבה היה אוהב לחבק כל יהודי.
אז יום אחד הוא אמר לי, הוא נכנס בתשע ימים בבורופקס לאיזה בר מצווה, והיה שם איזה אני עם הרבה שקיות. איזה מקווה, נו? עם הרבה שקיות, ובתשע ימים החסידים לא מתרחצים. כנראה שההוא לא התרחץ כמה שנים. הוא הלך אליו לחבק אותו, ואיך שהוא התקרב, הוא התחיל להריח ענני הכבוד, הוא אומר, אוי, ביי, הוא לא יכול לחבק אותו. בסוף הוא ראה את הפנים שלו, שהוא כבר מתאכזב, הוא אומר, איך אני יכול לאכזב יהודי? ואז הוא הלך לחבק אותו, ונפל לו השיר הזה. למען החיים. למען החיים. למען החיים. אני ברוך השם זכיתי, הייתי האויסבוכר של השף החיים. מה אתה אומר? הייתי תלמוד. כל רגע מופסיץ. של הקלויזמוגר רבה, שאיבד 11 עד אין כלום. שף החיים זה הכל. עד אין איבד. עד אין כלום. שף החיים זה החיסה. עד אין כלום. אבא שלי שהחיה את זה. אבא שלי היה לחיית המתים לפני 50 שנה, היה לו מוות קליני עם הטאביק, הטאביק היה. הוא חיה אותו עם הטאביק של הדברי חיים. מה אתה אומר? סיפור מאוד ידוע, כל המכירים. תספר. לפני 50 שנה, ביום הראשון של סליחות, הייתי בגיל 6, אבא שלי נסע ל-Union City, מג'רזי, והקלויזם מגרבה, בדרך חזרה... מה, לפני שהוא בא להביא, אז לא הבאר אותו. אני לא הבאר אותו. אני לא הבאר אותו. אני לא הבאר אותו. אחרי סליחות, אחרי שהוא חזר מסליחות, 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 אחרי שלוש רבנים ועשה פלפול, האם שלוחי מצווה אינם זוכים גם בחזרתם או גם רק בהליכתם? הביא כל מיני שיטות, הביא בעצם של מעלה. מה אתה אומר? מה אתה אומר? הוא אמר, אם אני לא יכול להציל את היהודי אז אני לא רבי יותר. מה אתה אומר? הלך לבית חולים ושם טאביק, הדליק טאביק של הדברכיים והחייה, עשה פתיעת המתים. מה אתה אומר? אבא שלי ברוך הוא גר בירושלים היום, מרביץ תורה. היום. נמצא בחברות קדישה. אני לא. אתה תכן, אתה גורם מהעבודה, אתה עכשיו בחברות קדישה. שבוע מישהו אמר לי שהוא לא רוצה של העבודה. יהיה נשבט מעבודה. אמרת לו, למה? כולם מחפשים עבודה. מה אני עובד הייתי אצלו כל יום, כל יום, לעזור איתם. אבל הליכוזים יודעים את הקודם? אני הייתי, ישב אצלו בחדר. אתה הייתי אצלו? כשאת בלילה יושב אצלו, מביא לו ספרים, פותח מכתבים, שהייתי בחור צעיר. מה אתה עושה? אתה עושה להרוג אותי אצלו, אתה נראה לי שאתה באת להביא סכין שחיטה. חלילה, באתי להחיות אותך. יש ללילים בואים, ותל אביב סכיני שחיטה, הם אוכלים שם, לך. כתוב וחי בהם, צריך לחיות. אז מומי קלויזנו לימד את העולם שצריך ללמד את... מה אתה אומר, אבל אתה לא יכול להגיד לי כלום. אני שומע את השם שלו, אני כבר...
הרב מזכיר לי סיפור, הייתי בלוס אנג'לס לפני כמה שנים בסוכות, באמריקה יש חוק המתת חסד, מותר? בן אדם שסובל מאלצהיים, אז בתרגועים יש המתת חסד, מותר להוציא את התקע. אז היה איזה איש אחד רפורמי בלוס אנג'לס שנתנו לו תאריך בראשון לינואר להוציא את התקע. הבן שלו הגיע לרב הניק לשאול שאלה בסוכות, הוא עורך דין גדול ולא יהיה לו זמן לשבת שבעה עוד ארבע חודשים כשמוציא את התקע, הוא יכול כבר לשבת שבעה על אבא שלו, כי לא יהיה לו זמן, הוא כל יום מרוויח $5,000, הוא עורך דין גדול. הרב ראה אם יש לו עסק, אמר לו, אתה יכול לשבת שבעה. אחרי שעה אבא מתקשר, הוא שואל אם הוא צריך לבוא לנחם את הבן שלו. מה אתה אומר? יש לי שכן, בן 94, כל יום כיפור הוא הולך ברגל, שעה לשמוע איזה חזן מיוחד. שאלתי אותו, 94, בדיוק ביום כיפור כשצמים, יש פה מלא בתי כנסת, מה אתה הולך שעה להלוך, שעה חזור? אז הוא אומר לי שיש איזה חזן מיוחד, שהוא שומע אותו, מוציא לו את התיאבון מהאוכל. מה אתה אומר? Amen.